החתול, הראשון והיחיד בהיסטוריה שטס לחלל, היה חתול בשם פליקס, שהוא טס לחלל על ידי מרכז החלל של צרפת ב-1963. הוא היה בחלל במשך 15 דקות ונחת לכדור הארץ בשלום. הגלקסיה הכי גדולה ביקום היא גלקסיית AC-1101, שהיא נמצאת במרחק של מיליארד שנות אור מהגלקסיה שלנו. הרדיוס שלה הוא 6 מיליון שנות אור, והיא פי 50 גדולה יותר משביל החלב ופי 2,000 יותר כבדה. היא התגלתה בשנת 1790 על ידי האסטרונום ויליאם הרשל. צמח הממוסה פודיקה שגדל בדרום אמריקה, כדי להגן על עצמו מפני טורפים, משחרר כימיקלים שגורמים לעלים שלו להתקפל כשמישהו נוגע בו. הטורפים חושבים שהצמח מת ועוזבים אותו, ואז הצמח שוב פותח את העלים שלו. השם האמיתי של ג'ינגיס חאן הוא תימור ג'ינג, וג'ינגיס חאן זה תואר שמפורש כשליט האדמות האינסופיות כמו ים. ב-1970 בפרו קרתה מפולת שלג נוראית שהרסה לגמרי עיר קטנה בשם יונגאי, שהיא עיר הבירה של מחוז אנקש. במפולת נהרגו 30,000 אנשים. בתחילת המאה ה-19 הרופא פרנץ יוזף גל הוציא תיאוריה שלפיה המצב וההתפתחות השכלית והפסיכולוגית של בני אדם מושפעת מצורת פני הגולגולת. נו, בוא נגיד, אם פני הגולגולת חלק או משהו, אז הבן אדם הוא כנראה חולה נפש או יהיה חולה נפש בעתיד. לא שאני באמת יודע או מבין משהו בזה. התיאוריה הפכה למדע שנקרא פרנולוגיה. בסוף המאה ה-19 הוכח שהתיאוריה שגויה, ופרנולוגיה הפך למדע המזויף הראשון בהיסטוריה. בתקופת הכיבושים של האימפריה המונגולית בהנהגת צ'ינגיס חאן נהרגו 40 מיליון אנשים, שזה היה 10% מכל אוכלוסיית העולם אז. רוב ההרוגים היו אזרחים פשוטים. הארכיאולוגים גילו בקזחסטן מקום קבורה עתיק, בו נקברו נשים עם כלי נשק ושריונות, ועל העצמות היו סימנים לפגיעות. המדענים משוכנעים שהאזור הזה הוא מקום המוצא של האמזונות. במצרים העתיקה היו נפוצים מקרים של חתונות עם חתולי המחמד. המצרים האמינו שזה יאפשר לחתול ללוות אותך גם בחיים הבאים. מחלת השיסטה סמוסה הייתה מאוד נפוצה במצרים העתיקה, ובתקופות שונות כמעט כל התושבים היו חולים בה. המחלה הפכה למשהו מובן מאליו, והרופאים המצרים הכחישו את קיומה. אחד התסמינים של השיסטה סמוסה היה שלפעמים דם נכנס לשלפוחית השתן, וגברים שחלו במחלה חשבו שהם עוברים מחזור בדיוק כמו נשים. וברפואה המצרית נחשב שגם גברים עוברים מחזור כחלק מתהליך ההתבגרות. במצרים העתיקה, איפור היה מאוד חשוב ונחשב לחלק חשוב מאוד מהחיים, כמו מים ואוכל. גם נשים וגם גברים שמו אותו. האיפור היה חשוב כל כך שבתקופת השלטון של רמזס השלישי היו עובדים שמרדו כי לא ניתן להם איפור במקום העבודה,